מה, ראינו את זה גם ביום, כשבאנו בסוף היום השני ראינו את זה גם. היום אנחנו, יום? היום יום שישי בשבת קודש, שבו היום אומרים הלוויים על הדוכן. מזמור לעשה... אדוני מלאך. אדוני מלאך, גאות לבש, עוז את הזר. איך? לבש אדוני עוז. איך? לבש אדוני עוז. עוז את הזר, לא? אף תיקון. אף תיקון בלטימור. תבל. אף תיקון תבל בלטימור. נכון. חוק יסחה מאז, מעולם גם... מעולם עטה. מעולם עטה נסו נערות כולם לסעור עוד אוכים, מקולות מים רבים. לא יכלו לכבוד איתם. איפה אתה? היום אנחנו נוסעים, כן, נוסעים כרגע לנעים לכם. לא, מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו עכשיו יושבים באוטובוס, נוסעים לתחילת מסלול של היום הרביעי. לאיפה אנחנו נוסעים? לנעים לכם. נעים לכם. ליום האחרון של המסע שלנו. זה עבר מהר וטוב. ואני מקווה שהיום יהיה לנו יום מוצלח, מהיר. ויבש. ויבש וחזק, כמו שצריך. ומה אנחנו עושים עכשיו כאילו? ועכשיו המפגר הזה מולי יושב ומצלם. לא יודע מה הוא רוצה. לא יודע בכלל אם הוא מצלם, אבל נניח שכן. לא יודע מה הוא רוצה בחיים שלי.